עוגנים, אוקיי? עוגנים שברגע שיש אזעקה אנחנו הולכים למרחב המוגן, שישמור עלינו, אוקיי? עוגנים, ואבא ואמא נמצאים פה לצדך ושומרים עליך והכל יהיה בסדר, אוקיי? לתת להם ביטחון, זה 2. 3, אוקיי? עכשיו, אחרי שהם שיתפו את הרגשות והסברנו להם מה שקורה, אנחנו צריכים גם לעזור להם להתעודד, אוקיי? אנחנו לא יכולים עכשיו להיות כל היום מול החדשות ולצפות לזה בלופים, והילדים נכנסים יחד איתנו ללופ הזה של החרדה, וזה רק להיכנס יותר עמוק ולא נצא מזה, אוקיי? אז זה כן בסדר להבין את המצב, אבל בשביל הילדים צריך לעזור להם גם להתעודד, לשים מוזיקה מרגיעה, אוקיי? איזה שיר מרגיע, אפשר לשיר עם השיר,